שלום, אני נועה, אני ילדה חדשה ביוטיוב. אני החלטתי להתחיל להסריט סרטונים. אני אעשה טוטוריאלס ואני אעשה גם כל מיני הצגות של מוצרים חדשים שאני פוגשת פה ושם. אתם מתארחים כרגע בחדר אוכל שלי, שם אני מצלמת. מאחורינו נמצא המטבח שלי שהוא בדרך כלל לא בשימוש. אל תצפו לראות שם סירים או משהו כזה, כי באמת שהיום אנחנו נתחיל גם יפה פה, יש קצת שמש, אני רוצה לצאת לעיר ואני רוצה להדגים לכם איפור שהוא מאוד פשוט ומאוד יומיומי, הוא לא מאוד מורכב, משהו מאוד מאוד בסיסי. למתחילות לדעתי הוא גם יהיה מאוד מאוד פשוט לעשייה. יכול להיות שאחרי זה אני אחלק בעריכה את הסרטון לכל מיני חלקים, אז בואו נתחיל מהבסיס. עליי אין עכשיו הרבה, יש עליי רק קרם עיניים וקרם פנים עם מקדם הגנה 15. אני מתחילה מפריימר, במקרה הזה זה יהיה פאונדיישן פריימר של לאורה מרסייה. נראה איך המצלמה הזאת עובדת. הנה, מעולה, רואים את זה? זאת הגרסה הרגילה, יש גם גרסה שהיא לאור שמן, לאור יבש, כל מיני גרסאות. לוקחת קצת על היד, פשוט מורחת על הפנים. זה לא פריימר מט. הוא יותר לחוטי, כמו שאתם רואים, הראש שלי מאוד רגיש, כולה מרחתי פריימר ותראו איך אני אדומה. זה לא מהתרגשות, זה כי פשוט האור שלי מאוד רגיש. על השפתיים, אני שמה איזשהו פריימר לשפתיים. קודם שמתי איזה ליפ קונדישנר, עכשיו אני מוסיפה את הליפ פיקס הזה של אליזבת ארדן. כל מוצא מבחינה זו יכול להתאים. יש לי פה מראה. זהו, קצת על השפתיים. זה הבסיס שאיתו אני עובדת. עכשיו, אני אוהבת להתחיל תמיד מהקונסילר, אני יודעת שהיום אני לא הולכת להשתמש בצלליות קאות או משהו כזה, לכן אני יכולה להתחיל מהקונסילר ומהמייקאפ, ואחרי זה להוסיף את הצלליות, כי אני יודעת שאני בעצם לא אלך לחולי שום דבר. הקונסילר הוא קונסילר של שואה מורה. רואים? של שואה מורה, והוא נקרא מרק סילר, הגוון הוא 7YR מדיום לייט. גוון בינוני, אני לא מורחת עם הדבר הזה על העיניים, כדי קצת לשפר את מצב ההיגיינה, אני לוקחת קצת חומר, ועם האצבעות אני מניחה בתפיחות. המייקאפ שאני אשתמש בו היום הוא מייקאפ של דיאן בריל, שלצערי הרב די קשה להשיג. הגוון הוא גוון השמפניה שלה. אני מוציאה קצת חומר על גב כף היד, ואני משתמשת במברשת 187 של מאק. למי שלא מכיר אותה, ככה היא נראית. טובלת את המברשת במעט חומר ומתחילה לעבוד איתה מהמרכז לכיוון הצדדים. אני מתחילה מהאף בתנועות מאוד מאוד קלילות, אני לא, כמו שאתם רואים, האור שלי לא מושלם, בעיקר באזור הלחיים והסנטר. אני לא הסתרתי אותו, לא הסתרתי היום שום דבר עם קונסילר, כי אני לא יוצאת לאיזשהו אירוע, מי יודע מה, ואני למדתי לחיות עם הדברים האלה, זה לא מי יודע מה מטריד אותי. לאירועים אני נכנסה יותר טובה. המייקאפ הזה הוא קליל מאוד, כיסוי נמוך עד בינוני. לעומת הקלילות שלו, המחיר שלו מאוד לא קליל, הוא עולה פה באירופה 46 יורו. לא לשכוח את קו הסנטר. זהו פחות או יותר. כיסוי קליל ונחמד.
נשאר לי עוד קצת חומר על היד, אז אני אוסיף עוד קצת על אזור הלחיים. וזהו, זה הבסיס. רק שכחתי משהו שאני בדרך כלל עושה לפני המייקאפ, וזה לשים פריימר על העיניים, כדי שכשאני אגמור עם המייקאפ, אני אוכל ישר לגשת לעיניים. אז אנחנו נשים אותו עכשיו, יש לי הרבה פריימרים לעיניים, למי שיודעת זה מעין פטיש קטן שלי, כמו עוד אחרים, יש לי די הרבה. זה הפריימר לעיניים של דיאן בריל. שהוא בערך כמו ה-Two-Faced, או כמו ה-Urban Decay Primer Potion, הם מאוד מאוד דומים. אני מורח, פשוט מניחה עם היד. הידיים שלי אגב נקיות. צריך תמיד להקפיד על ידיים נקיות. וזהו. יש לנו בסיס. עכשיו אפשר להתחיל לעבוד עם כל השאר. טוב, אחרי שיש לנו בסיס, אנחנו ממשיכים לשאר האיפור. מה נעשה היום? נעשה משהו מאוד מאוד פשוט. מראה יומיומי. אני מתחילה מהצללית דווקא בעצם הגבה. זו השרום של מק. זאת. כאן. והמברשת זו מברשת שנקראת Fluff Shadow של Benefit. זאת מברשת פלאף מעולה לדעתי, והיא קצת יותר גדולה מה-213 של מק. מתחילה מעצם הגבה. למה אני מתחילה מעצם הגבה? כדי שיהיה לי בסוף קל לטשטש לתוכו. קצת בזווית הפנימית של העין. אני סופגת קצת את העודפים של הפריימר שנכנסו לי לקמטוטים. זהו. אני ממשיכה בצללית שהייתה מוגבלת. הצללית הזאת נדמה לי מקולקציית ה-N. זאת. איך היא נקראת? היא לא יוצאת. Modest Tone, מרקם סטן. בכלל, אני מאוד אוהבת את מרקם הסטן של מק. הוא מאוד מאוד נוח לי לעבודה. הוא לא מבריק לי מדי. והוא לא מתפזר. אני מורחת את הצלילית הזאת על בעצם שאר חלקי האף-אף. אני מניחה אותה בעיקר בתפיחות, פחות ב... פחות במריחות, תפיחות. אגב, לפני שאני מניחה את הצלית על העין, אני קצת תופחת על המברשת בצורה כזאת, כדי שעודפי צללית ירדו. עכשיו, אני שמאלית, אבל אני עובדת די טוב עם שתי הידיים, רק כשאני עובדת עם יד ימין זה נראה מוזר. אז אני אשתדל לעבוד עם שמאל, כדי שזה לא ייראה מוזר. כאן, על השקע עכשיו, אני אוסיף צלילית קצת יותר, כי אז זו הוודג' נמצאת פה למעלה. עם אותה המברשת. אני מניחה ממש בשקע. ומטשטשת. המברשת הזאת טובה גם לטשטושים. ברור שאפשר לקחת עוד מברשת, אבל וואלה. לא בא לי ללכלך עוד אחת עכשיו.